שלום לכולם, מה נשמע? כאן שחר סויקיס ואנחנו בכנס גיימים. הבנו שיש כאן מאות עמדות, המון וייב, המון דברים לראות ואני מאוד מתרגש. בואו ניכנס, נראה מה קורה. אז ממש כאן משמאלי אתם יכולים לראות את מתחם האקסבוקס עם מאות עמדות. אני מנסה רגע להבין את קוראת לי שמן? אחד התחביבים הכי גדולים שלי בבית ספר היה לשבת בצד בזמן שכולם שיחקו כדורגל, אז ממש עכשיו אני הולך להראות לכם בדיוק כמו הולך כאן בעמדת הפיפה. אני לא צוחק, זה אחד המשחקים שאני הכי גרוע בהם בתולדות החיים. מה נשמע? בסדר גמור, מה קורה? בוא נצליב מיקרופונים. זה לא טוב לנו לסאונד. יש לנו מלא שחקנים מאוד מאוד טובים, כרגע אנחנו בדיוק בחצי הגמר של המחזור הראשון. חצי הגמר? חצי הגמר, זה כמעט גמר אבל חצי. מי רוצה כאן תמונה? עכשיו, כבר אמרתי שבפיפה אני לא כל כך טוב, אבל אם יש דבר אחד שאני גרוע בו, זה מרוצים. וכמובן שיש לנו כאן אחד מהסימולטורים הכי חזקים שיש היום. בואו ננסה את זה, נראה כמה אני גרוע. אני מלא! יואו, אוקיי, אני עולה, אני עולה! זה משחק מטורף שנקרא רקט, בואו נפריע לו. לא יודע. שחר, אפשר סלפי? טויקיס, אפשר סלפי? אפשר סלפי? נוגע לזה. עוד משחק VR מטורף שנקרא טאוור טק. אז ילד אחד הולך לקבל את הסלפי שכולם כל כך רצו, והוא אפילו לא הולך לדעת מזה. בואו. הוא לא יודע שאני פה, הוא לא יודע שיש פה צוות צילום, והוא פשוט נשאב לתוך המשחק. עכשיו אנחנו הולכים לעשות משהו משוגע. ספורט אקסטרימי מכוניות, אתם מכירים? אז לא את זה, אבל אני מספיק מטורף בשביל להפר את כל החוקים, כמו שאתם רואים שלט נא לא לגעת. נחשו מה אני הולך לעשות. הא! אוקיי, ראינו המון ויש עוד המון מה לראות, כמובן שאני אמשיך לעדכן במהלך היום. אנחנו נתראה במשמרת הלילה שמתחילה ב-10, שם יתחיל המשחק האמיתי שלי לפחות, כי בינתיים אפשר סלפי! תן לי ראוי לי שאתה...